אדון, Yeah.
אני לא מבין גדול בכדורסל, אבל לא מבין איך אתם מקום אחרון בליגה. שחקתם יפה, זה לא בגלל ש... זה קבוצה סך הכל, שחקנים פה ברעה, שחקו בליגות. תודה רבה ל... תודה רבה לברק, לאלכס, למון, תודה רבה שבאתם. ו... אנחנו מצפים שתרוצו למעלה, אבל אני אתחבר פעם ביחד, צפון, דרום, עשה משהו משותף. תודה רבה, בואו נשים את גליל בערי, אוקיי? הלאה, גליל!